השבוע אנחנו קוראים את פרשס נויח, ובפרשס הזו אנחנו קוראים את הפסוק אך אסדימכם לנפשיסכם אדרויש. רש"י מפרש במקום שמכאן שאסור לאדם לאבד את עצמו לדעת. לא רק את נפש זולתו אסור לו לקחת, גם את נפש עצמו. מקור הדברים, בבא קמא צדק א' עמוד ב', שם דורש רב אלעזר, מיד נפשיסכם אדרוש את דמכם. כי כאשר אדם רוצח את חברו, מעמידים אותו לדין בבייסדן. כאשר אדם שולח יד בנפשו, אי אפשר לבייסדן לשפוט אותו, אבל הנפש שלו קיימת. וחז"ל מפרשים את הפסוק, אך אסדימכם לנפשיסכם אדרוש, מיד נפשיסכם אדרוש את דמכם. לא נעים לעסוק בסוגיה זו, ועוד פחות נעים לומר שהיא סוגיה רלוונטית. לצרינו, לבושתנו, לכאבנו העצום, גם בחברה שלנו, גם בחברה החרדית, יש תופעה של עיבוד עצמי לדעת. בשנים האחרונות היו שני מקרים מאוד מפורסמים שהסעירו את הציבור כולו, וקצת הביאו למודעות האסון הגדול הזה. אבל מה שלא ידוע לרבים, שיש עשרות מקרים כל שנה בארץ ישראל, ועוד יותר בארצות הברית ובעולם היהודי כולו. אז השבוע נעסוק בסוגיה הזו בשני מישורים, במהות האיסור, ובעיקר הפויסק המלוך על המייסה, עיקר העיסוק שלהם זה בדיני אבילות וסימן שימם ביורדיהם. אף אחד לא עוסק בשאלה האם מותר או אסור, כי ברור שאסור ומדובר בעבירה חמורה. הנושא הלוך על המייסה זה כאשר בדיעבד זה קורה לגבי המשפחה. כי במסכת סמוכיס וביורדי סימן שימם כתוב שם עבד עצמא לדס לא מתאבלים עליו, ולא קוראים אחריו, ולא קוברים אותו ביחד עם שאר מעשי ישראל, והלכות חמורות ביותר. כיצד הלוך על המעשה מתייחסים לאלה שלדבון לב שולחים יד בנפשם? זה הסוגיה שלנו היום. אז בגמרא בבבא קמא דרשו חז"ל שיש איסור לאבד עצמו לדעת, נחלקו גדוי לאחרונים. האם הוא עובר על לא תרצח? האם זה רצח או איסור בפני עצמו? שני גדולי הדור של אותה תקופה, הבייס מאיר יורדי רשת הזבוב, תשובס חסם סוף יורדי שין חובוב, שניהם כותבים שמדובר באיסור רציחה. לשיטתם, מה שדרשו מפרשס השבוע, אך אסדימכם לנפשיסכם אדרוש, זה רק גילוי מילתא. שלא יהיה לנו הווי ימינה, שהאיסור של רציחה זה רק כאשר אדם נוטל את נפש חברו, אבל חיים שלו הם חיים שלו, ומותר לו לאבד את עצמו. למי הוא עושה עוול? הוא לא מזיק לאף אחד. כמה שמלן, החיים ניתנו לנו לחיות, אבל לא לקחת. אין בין נפש שלו לנפש זולתו. החיים שלך אינם שלך. בל כוחך הוא אתו חי ובל כוחך הוא אתו מייס. אלה חיים של הקדוש ברוך הוא. הם פיקדון בידך. הם אינם שלך לאבד אותם. החיים ניתנו לנו לחיות אותם, וחי בהם, ולא יש יומוס בהם. פירוש חדש, וחי בהם, ולא יש יומוס בהם. כך כותב אבי סמאה, וחסם סופר מבליע בתוך תשובה ארוכה מאוד, שמדובר באבון רציחה, באחד מגיעים אליו ולס חמור שבתוירה. לא כך סבור המנחס חינוך. מנחס חינוך למדל הצבור, שוודאי שלא עובר בלסיר צח, זה רק איסור באלמה ומיסה בידי שמיים. האם יש נפקא מינה בין שניהם, בין שתי השיטות? לכולי אלמה מדובר באיסור. יש נפקא מינה בכמה תחומים. אולי לגבי קומלי בדרה במיני. אולי לגבי ג' ולס חמור שבתור שדינם יהרג ואל יעבור.
לשיט עשר סמסוי ובביסמי רסול אדם להרוג את עצמו גם אם הוא מציל את זולתו. כשם שאמרו חזל, מה יחוזס דדומד אדך סומקטווי דלמדומד אידי סומקטווי, נאמר גם להפך. מה יחוזס דדומד אידי סומקטווי דלמדומד אידך סומקטווי. אז מה יהיה הדין? זו שאלה מטורפת שבעולם המודרני לא יכול לקרות. אבל מה יהיה הדין? אדם בא לבית חולים ביחד עם הבן שלו. אדם בן 70, הבן שלו בן 25. בן שלו צריך לב וצריך תורם, ואין תורם מתאים. אומר האבא, אני אוהב את הבן שלי, אני זקן, הוא צעיר. הוציאו את הלב שלי ותשתילו את זה בבני. מה יהיה הדין? זה לא רק שהוא מסכן את עצמו. הרבה דיברנו, וגם במנחסו ששאל את שובס חלק א' חלק בייז, יש דיון ארוך. באיזו מידה מותר לאדם להסתכן כדי להציל את חברו. במנחסו של הרטוי רדנתי ופלפלתי, ואני לא חושב שיהיה לנו זמן לנגוע בזה היום. אבל בניגוד למה שמשמע בספר חסידים, ובניגוד למה שכתבו כמה אחרונים, שמי שמכניס את עצמו לסכנה, והוא נהרג והוא מת, דינו כמעבד עצמו לדעס, אני סבור שלא, שלא. מי שמכניס את עצמו לסכנה עובר בישום לחו ושמו נפש חומויד ונשמע את עומד לנפש שכם, אבל זה לא מעבד עצמו לדעס, מעבד עצמו לדעס זה רק שמי שהורג את עצמו, לא מי שמכניס את עצמו לסכנה והוא מת בדרך אחר. הוא נכנס לבית שמת ליפול, הוא קפץ לים כדי להציל את חברו. אבל כאשר אדם שוכב על מיטת הניתוחים והוא מצווה לרופאים תוציאו את הלב שלי, זה מעבד עצמו לדעס. האם מותר לאבד את עצמו לדעת כדי להציל אחרים? לפי הבי סמי אבך סמסוי ובדי שלא. מי חוזס דדומד די סומק תווי דלמדומד ידך סומק תווי. זה רציחה. לפי המנחס חינך מן הסתם כן. אבל לכולי אלמה מדובר בעבירה חמורה. כתוב במדרש על הפסוק שלנו, אסור לאבד את עצמו לדעת, יוכל כשאול, תלמד לא אומר, אך, אך זה מיעוט. מה כוונת המדרש? ספר שמואל, א', פרק למד בייז, מסופר, שאול המלך, כאשר הוא נלחם בפלישתים, והוא רואה שהמורים מתקרבים אליו, לא מורים בלשון המודרנית, מורים שמלמדים, אלא היורים בקשת. והפלישתים מתקרבים אליו להרוג אותו, לתפוס אותו, לקחת אותו בשבי, והוא מבקש מנויסי קיילוב, דוקרני, תדקור אותי בחרב ותהרוג אותי. ונויסי הקיילם נבהל, איך הוא ישלח יד במלך ישראל? אז שאול המלך הורג את עצמו ונופל על חרבו, ואז גם נויסי קיילוב הורג את עצמו. שאול המלך שלח יד בנפשו. חזל אומרים, לשאול היה היתר. שאול איננו בכלל מעבד עצמו ילדס. אבל חזל לא מפרשים למה. מה בין שאול לכל יתר בני אדם? מה היתר היה לשאול לאבד את עצמו לדעת? ארבעה פירושים יש. שניים מבעלי התוספות. ויתר הראשון והפויסקים, ושניים שחידש המרשל מדעת דנפשי, כשהוא חולק על בעלי התויסוס. אבויד אזור יוד חס עמוד א', מסופר הרב חנינא מטרגין בשעס הגזירה. אני לא אעריך בסיפור שעשרות פעמים כבר דיברנו בעריכות על המסירוס נפש. מה התורו יגביל הנסרופם ואויסיאס פורחויס. הדברים כל כך יפים, כל כך מרתקים, אבל אין לנו זמן היום. היו לנו הרבה הזדמנויות בעבר, ובעזרת השם, שהשם יעזור שיהיה לנו הרבה הזדמנויות בעתיד. אבל תמצא סדבורים, קורחים אותו בספר תוירה, מציטים בהם את האור, והוא היה מהרוג המלכס, והוא נשרף. הוא נשרף על ידי הרומיים, והתלמידים שלו מתחננים אליו. פתח את פיחו, ויקונס בך הוא האיש, תעשה סוף לכאב שלך. זה אחד המיסס המשונות ביותר, זה שריפה. כאבים נוראים, והתלמידים רואים את הכאב של גודל הדור ומתחננים אליו, תעשה לזה סוף, תפתח את פיך. והוא אומר, מוטב יתן מי שנסון, אבל לא יחבר בעצמה, והוא מסרב לשלוח יד בנפשו. שאולי מתויסוס,
מגית נון זין עומד בייס, דלת מייס ילודים שנשבו לקלון, והם על אונייה על ספינה בדרך לרומי, והם יודעים למה לקוחים אותם לרומי, והם קופצים לתוך הים ומאבדים את עצמם לדעת, וחזל משפחים אותם. מה בין דלת מייס תנויקס בגית נון זין לרבחנינה בן תלעדיון? מתרצים את אויסס. כאשר אדם מפחד שיחפו עליו לעבור על ג' אברס חמור שבתוירו, והוא מפחד שלא יוכל לעמוד בנסוין, מותר לו לשלוח יד בנפשו. והריטפו מביא ראיה לדברי התויסס, שם בבדזור יותחס עמד א' משאול המלך. הרי שריטפו פרש את שאול המלך, וכך הוא מביא בשם גיליון תויסס. בתויסס כתוב רק היסוד, תויסס באים ליישב את הסתירה, מגיטן לעבוד הזורם, אבל הריטפו מביא ראיה משאול המלך. והשח והתאז קופנון זיים בתחילת הסימן כותבים כדברי הריטפו, שאול המלך היה מותר לו לשלוח אחד בנפשו, כי הוא פחד שהפלישתים יכפו עליו לעבוד עבוד הזורה, ולכן הוא שולח יד בנפשו. שח ותאז מביאים כך מהסמק, הרי לנו תויסס ריטפו סמק, שח ותאז והם פרשו שאול המלך כדי שלא יעבירו אותו על הדת. אבל בגית נון זיין עומד בייס יש דרך אחרת בתויסס, ושם כותבים התויסס מחשש ייסורים. אין גבול כמה אפשר לענות אדם ולגרום לו כאבים נוראים. וייסורים קושם ממובס, ובקסו בסיוט חס אמרו חזל, אילמונה אילמלא נגדו לחנניה משאול ועזריה אבא פלחה לצלמה. הם היו מייסרים את חנניה משאול וזרי, אולי היו משתחווים לצלם. זה מאמר מבהיל, ולכן מפחד ייסורים, לא מפחד שיעבירו אותו על הדת. להימלט מכאב ומייסורים מותר לאדם לשלוח יד בנפשו, כך כתבו התויסס גית נון זיין עמד בייס. מפורשי התנך הרלבג והרדק בסייפה שמור כך פרשו, לא מחשש שיעבירו אותו על הדת. כך משמע מפשטי דקרו מלושן הפוסק, שאול המלך מבקש מנושא הכלים להרוג אותו בחרב, פן יפול לידי הפלישתים ויתקרוהו ויתעללו בו. זה הלשון של הפסוק, כך אמר שאול המלך. כך משמע גם את דברי השכנוח שימם היי סיף א' ציף בייס. סיף א' כתוב המעבד הצמדס אין מטבלים עליו ואין קוראים עליו. סיף בייס כתוב אם הוא קוטן שם בו דס או אונוס כמו שאול המלך, אז נותנים לו את כל הכבוד שראוי לכל מייס. שחנוך כתוב אונוס, ושח שם סיב קוטנבו מפרש כשאול המלך פחד מהייסורים, ולכן יש תירס השח קוף נון זין לשין ממהי. אבל פשטס לא שם שחנוך, למה הוא יהיה אונוס? כי הוא פחד לא שם יעבירו אותו לדעת, אלא אונוס בעצם המוות, דינוי כאונס. כך נראה לחויר מפשטס השכנוח הרלבג והרדק כדיבר התויסס גיטן נון זיין עמוד בייס. הרי לנו מדיבר הראשונים שתי שיטות בשמול, בא המרשל בו מקמה פרק חסם נון תת, והוא רוצה לדחות את דיבר הראשונים, והמרשל כותב שתי סברות. אם מלך ישראל יפול ביד הפלישתים ויתעללו בו, יש בזה חילו לשם גודל ונוירו. שאול היה בחיר השם, צדק נשגב. נתמנה להיות מלך ישראל על ידי שמואל הנובי. אם מלך ישראל שנשמה על ידי נובי, יפול ביד הפלישתים ויתעללו בו, יש בזה חילו לשם, וזה היה יותר לאבד את עצמו לדעת. עוד כותב המרשל חידוש גדול מעובר לסדלי במסברת הלב. שאול המלך מכיר את צבא ישראל, הוא מכיר את הלוחמים שלו, והוא בטוח אם הוא יפול לידי הפלישתים חי או מת, החיילים היהודיים יצאו לקרב, קרב נואש שאין סיכוי לנצל בו, אבל הם לא יוכלו לראות את מלך ישראל שבוי ביד הפלישתים או נהרג ביד הפלישתים, והם יצאו לקרב ויפלו רבבות מישראל. כדי להציל רבבות מישראל, הוא בחר לשלוח יד בנפשו. אלה שני הפירושים שכותב המרשל מדעת דנפשי.
איכו רבוסי, פרק א', חזל מפרשים את פסוקי הנובי, וחזל אומרים שהדעת נטלה מצדקיו המלך בשעס חוב מבייס לישן, שהוא נשבע על ידי הבבלים שנקרו את עיניו והשפילו אותו והתעללו בו ורצחו את ילדיו לעיניו. היה לו להטיח ראשוי בקויסל, כך אומרים חזל, היה לו להטיח את הראש שלו בקיר אבנים ולהרג ולהרוג את עצמו ולא ליפול לידי אויבי ישראל. הרי שמה שעשה שאול המלך לפי חזל, לפי המדש, היה לו גם לצדקיו לעשות, והוא לא עשה זאת. לא ברור אם צדקיו היה מצב שהיו כופים אותו לעבוד עבד אזור, בסופו של דבר לא כופרו אותו, התעללו בו ורצחו אותו. אז המהלך הראשון של התויסה זברית ולא כל כך מתאים לצדקיו, אבל מפחד יסורם ודאי מתאים. אולי פירוש הראשון שהמרשל גם מתאים, היה באמת חילול השם גודל מנוירו. פירוש השני של המרשל לא כל כך מתיישב בצדקיו, עובדה שאף אחד לא יצא להילחם. אז הסיפור של צדקיו תלוי בארבעת הפירושים. שני פירושים מתיישבים גם בסיפור של צדקיו, ושני הפירושים אחרים לא כל כך. חידוש גדול מצינו בביס יוסף בדק הבייס המקוף נון זיים בירודיה בשם אורחס חיים, שאולי צדקיו נהג שלא ברצוין, לא צדקיו, שאול המלך שלא ברצוין חכמים, אולי באמת הוא עבר עבירה, וזה חידוש עצום. כך כתוב גם בדאז הקיינם הבעלי התויסס בפסוק שלנו בפרשס נויח, בשם אחד הראשונים, אין ללמוד הלכה משאול המלך. עצם האמירה שיכול להיות ששאול המלך עשה מעשה שלא כראוי, לא פלא כל כך גדול. שהרי בפסוקים נון ווב למדנו שיש דבור המעשה חזקיהו המלך יהודו, בשלוש הודו לו ובשלושה לא הודו לו. גם חזקיהו המלך היה ממלכי ישראל הצדיקים הכשרים והישרים ביותר. ואף על פי כן אומרים חז"ל, הוא עשה דברים שלא ברצוין חכמים. שישה דברים גדולים הוא עשה בשלוש הודו לו ובשלוש לא. אז אולי יש מקום גם לומר ששאול המלך לא בהכרח כל מה שהוא עשה היה לפי ההלכה ולפי התורה ולפי רצוין חכמים. אבל במדרש כן כתוב להדיא, יוכל כשאול תלמיד לא ימרח. אבס יויסר מביא גם את המדרש. ולפי המדרש ודאי שאול המלך נהג כהלכה ואפשר ללמוד ממנו. אני חוזר לרגע לרב חנינא בן תרדיון. הוא נשרף ביחד עם ספר תהילים. תלמידים לא מסוגלים לראות בכאב ביסורה, והם אומרים פתח פיחו ויקונס בחרו האש וזה ייגמר מהר. והוא אומר מוטב יתלנו מי שנסון, אני לא רוצה לשלוח יד בנפשי, אל יחבר בי עצמי. אבל כאשר קלצטוניירי, משהו אומר שהוא היה גוי צעיר, הוא שואל את ישוע בן את רב חנינא בן תרדיון, אם אני מוריד מעל ליבך את ספוגין של צמר שהרומיים שמו על ליבו כדי להגביר את יסוריו שלא תצא נשמו סוי במהרו, שואל קלצטוניירי, אם אני מוריד את ספוגין של צמר ואני מרבה בחבילות, אני אגביר את האש כדי שתמות מהר, האם אתה מבטיח לי אוהל המבו? ורב חנינא מבטיח לו אוהל המבו, וכך הוא עשה, והוא מת במהרה. יש פה מעין סתירה. אם הוא סבור שאסור, איך הוא נתן היתר, הוא אפילו הבטיח לקלץ טוניירי חי אוהל המבו. יש מן האחרונים ומן הראשונים שרוצים להוכיח מרב חנינא מתרדיון שאסור לאדם לשלוח יד בנפשו אפילו כשהוא סבל ייסורי איוב. כך גם בתשובת חסם סופר שין חובוב שהזכרתי כבר מקודם. אבל ראשית אתם קשה להבין, אז למה לבקש ממישהו אחר כן מותר, או להטיל למישהו אחר כן מותר? אני רוצה ליישב את שיטת הראשונים והפויסקים שמותר לאדם להתאבד מחשש ייסורים מהסיפור של רב חנינא בן תרדיון. מפשטס לא שאני גמור משהו שזה רק מדס חסידס. תלמידים מבקשים פתח את פיך תמות מהר, הוא לא אומר אסור,
מוטב יתלנה מי שנסונה ועל יחבר בעצמי. הלשון הזה מוכיח בעליל לכאור שזה רק לא ראוי, אולי לא ראוי לצד הקדור לגודל הדור. עדיף שיקח את הנשום ממי שנתן ולא יחבר בעצמו. וכאשר הגוי הצעיר קרץ טוניר, הוא אומר, אתה רוצה שאני אקרב את מיטתך? הוא אומר, כן, כי זה רק מידס חסידס. אבל יש מלשוינים שסבורים שאין היתר במוקם יסורים, והם מסתיים מהסיפור של רב חנינה בן תרדיון. אז עד כאן אמרתי דברי הקדום הכלליים, מה מהות האיסור ומה הם היוצאים מן הכלל. עכשיו אני רוצה לדבר איך הפויסקים לדורותיהם התייחסו למייס אל המעבד עצמן לדעס. וכפי שאמרתי מקודם, הדיונים הלוך על המייס אינם עוסקים כלל בהיתר ואיסור. לעולם לא נתיר לאדם לאבד את עצמו לדעת. לא נתיר לכתחילה, לעולם. אף על פי שיש מראשונים שסבורים שבמוקם שאדם סובל ייסורים מותר, אבל קשה להגדיר איזה ייסורים, כמה ייסורים. אני גם חושב שיש מקום גדול לחלק בין אדם שמתייסר על ידי גויים שמתכוונים לענות אותו. רק בחיי גוונה מצינו היתר שאדם ישלח בנפשו. וזה בשלושת המקרים שעסקנו בהם, שאול המלך, צדקיהו המלך ורב חנינא בן תרדיון. אגב, פירושי המרשל ספק הם שייכים ברב חנינא בן תרדיון, כפי שהסברתי מקודם, אחד משני פירושי המרשל. אבל כאשר אדם מתייסר כתוצאה ממחלה, ודאי שלא נטיל לו לשלוח יד בנפשו, כך נראה לי. במחסו של מונה ובתוכן, הרחבתי בדברי אור החיים הקודש ורבנו חנן על שקשה יותר להנצל מבן בחירה מאשר מייסורים שבאים על אדם מן השמיים. יש גם מקום לומר, כאשר אדם מתייסר כתוצאה מהמחלה, צריך להאמין, זה רצון השם, כפור הסוויינס, בדרכי הרפואה להשתדל למזער את הכאב. אינני יודע אם אותם הפויסקים שאמרו שמותר לשלוח יד בנפשו כדי להימלט מן הייסורים, אם זה גם ייסורי מחלה, יכול להיות רק כאשר גויים מענים אותו כדי לגרום כאב וייסורים, כמו בשלושת המקרים שהבאתי. מכל מקום, גדולי הפויסקים, כאשר הם עוסקים בשאלות של מעבד עצמן לדעת, זה תמיד בהקשר של הלכס אביילס. לפני כ-200 שנה, היה יהודי שהיה בכלא הנוכרי, אני לא יודע בדיוק באיזה עיר, באיזה מדינה. הוא הרג את הנפש, ונשפט, לא יודע, מסר עולם, או הרבה משמע, והוא התאבד בתא שלו. ונחלקו גדוי לדוילס, האם לנהוג בו כבוד או לא. כמה גדוי הם עוסקים בשאלה הזו. החידוך, שאל תשוב וזכה עם שול חלק א' סממן ואוב. רב מורדכי בנט, פרושס מורדכי, חלק יורדה סמן, חופי חובוב, כמדומני. אולי חוב דלת חופי, אני חושב חופי חובוב. וזה פולמוס גדול. השאלה הראשונה, להדיה כתוב במסכת סמוכס פרק בייס, וכך גם בשולחן אורך שימם ה' א', מעבד עצמן לדעת זה רק כאשר אנחנו שמענו ממנו אני הולך להרוג את עצמי. אבל כל ספק שיש, מה קרה, איך קרה, לא מונים ממנו כל כבוד. הספד, קבורה, אבילות, קריאה, הכל. אז באותו סיפור הוא היה בכלא, אף יהודי לא היה שם. כל הסיפור נודע לנו משוימר בית האסורים, שהוא נמצא תלוי, הוא תלה את עצמו. כותבים גדולי הדוירס, החידוח, סמסויפה ואחרים, עומדי נדמוכח, הוא היה לבד בכלא. אז אף על פי שלא שמענו שכך הוא הולך לעשות, דינוי כמעבד עצמו לא דרס. אני רק מתפלא על החידוח, איזה נמונס יש לגוי?
למה להאמין לגוי שכך היה? אולי מישהו נכנס ותלה אותו? מסיח לפי תומו, זה רק לכולה, לא מצינו להחמיר על פי מסיח לפי תומו, מכל מקום, כותב החידו, וכך כל האחרונים, כשיש איזשהו ספק, אם הוא שלח יד בנפשו או אחרים, או הייתה תאונה, ודאי שלא מונים ממנו כל כבוד. עכשיו אני רוצה להביא מקורות בכמה סיבות ובכמה נסיבות שאחרונים הקהלו. אדם ששלח יד בנפשו מתוך טירוף הדעת. מה קוראים טירוף הדעת? מצוקה, דיכאון, אחסם סויפה מקל. ואחסם סויפה, תשובה שציטטתי כבר כמה פעמים היום, יורדי שין חובוב, מדייק מלושן הגמור במסכת סמוכיס מן הברייסה. כאשר אדם מוצאים אדם מת, הרי זה בחזקס מעמד עצמו שלא לדעת. לשון משונה. לא זה בחזקס שלא איבד עצמו לדעת, אלא שאיבד עצמו שלא לדעת. מה זה נקרא מעמד עצמו שלא לדעת? אומר אחסם סויפה. כאשר דעתו השתבשה עליו, אין לו דין מעבד עצמו לדעת, ואין מונים ממנו וממשפחתו כל כבוד. בדברי אחסם סויפה מודגש עוד שוב ושוב ושוב שהסיבה העיקרית שהוא מקל זה כבוד המשפחה. יש לשקול דברים כאלה בפסק. כבוד המשפחה, שוודאי לא אשמה. וזה ביזיון עצום שלא ישבו שיבה, שלא יבואו לנחם אותם, שלא יקראו על המס, שבן המשפחה יהיה קבור מעבר לגדר, וזה סיבה עיקרית שאחסם סויפה נוטה להקל. מכל מקום אחסם סויפה כותב, כאשר אדם מאבד את עצמו לדעת מתוך מצוקה, יש להקל בו. זה דומה קצת לסיפור של ייסורים. אלה שהרשויינים והפויסקים שציטטנו מקודם עוסקים בשאלה אם מותר לו לכתחילה להרוג את עצמו מחשש ייסורים, כמו שאול המלך, כמו שחזל אומרים למה צדקיהו לא עשה את זה, למה רב חנינא מטרדי לא עשה את זה, אבל בהקשר של הווילוס מקלים הרבה יותר. תשובה שמה שם חלק ואוף סמקוף חוף גמל, וזה הכולה העיקרית של הגדולים שעסקו בסיפור של פלוני ששלח יד בנפשו כשהיה בכלא של גויים. הבורך טעם והבורך לייפניק היקל, והוא אמר שמשפחה תתאבל. רב אחד שאנחנו לא יודעים מי היה חלק עליו ותקף אותו. ואז השאלה נשלחה לרב מודחי בנט, זקן וגדול הדור. ובפרושס מודחי הוא מסכים עם הבורך פרנקל, עם הבורך טעם. אין לנו תשובה של הבורך טעם, אבל מדברי פרושס מודחי אנחנו לומדים מה הייתה הסברה של הבורך טעם, ורמודחי מנת מסכים לו. עלינו להניח שדשתו השתבשה עליו מרוב דאגה, אולי הגויים יסרו אותו, אולי הוא פחד שמה ייסרו אותו. מכל מקום למדנו מדבריהם. רמודחי מנת הבורך טעם, אחסם סויפה, החידו, כאשר אדם מתאבד מתוך מצוקה גדולה, מקלים אימו. בייס אפרים יורדי עין ווב כותב, אפילו מצוקה כלכלית, לאו דווקא פחד של ייסורים, לאו דווקא שיסרו אותו, גם מצוקה כלכלית יכולה להעביר את האדם על דעתו, וגם בזה מקלים בדיעבד, שלא יהיה לו דין מעבד עצמו לדעס. רב שלוימה איגר יורדי שיר ממהי מביא כתב יד הגאות של חכם ציון השולחן אורך. מה עשה באחד? קפץ לתוך הים. אומר החכם צבי, ומסכים איתו אגיליין משהו, מכיוון שלוקח כמה שניות או כמה דקות, אדם מנסה לשחות, נלחם עם הגלים, בכל זאת נושם לפני שהוא טובע. באותם השניות, אנחנו מניחים אולי הוא חזר בתשוב. אז כל הדין מעבד עצמו לדעת, כאשר המוות היא מיידית. אבל כאשר עובר זמן מה, עלינו להניח מן הסתם חזר בתשובה. כאשר קרסו מגדלי התאומים בארצות הברית, רבים ראו את התמונות של אנשים שקפצו מן החלונות בקומות הגבוהות של הבניין.
היו שם גם שומר מצווה שנהרגו. אינני יודע אם היו שקפצו בין החלונות, אבל שאלה הלכתית, תיאורטית. האם מותר היה להם לקפוץ? אדם שקופץ מהקומה ה-90 יודע שאחז דינו למות. אין שום מצב שאדם שורד. גם לא מהקומה ה-10. אנשים קפצו מהקומה ה-190. אבל הם עדיפו לקפוץ מאשר להיחנק, מאשר להישרף, שזה מוות נוראי, ולכן קפצו. האם היה להם מותר? לפי מקצת השוינם כן, אולי לא. זה לא גזר שגוזרים הגויים, תופעת טבע, אבל זה בכל זאת שונה ממחלה. אבל בדיעבד לגבי דינה ואילוס לכולי אלמה, על המשפחות היה לנהוג כל דיני אביילוס. כי כאשר אדם שולח יד בנפשו מתוך מצוקה, נוהגים דיני אביילוס. אני רק מאיר באופן כללי על כל הגדוי למנר. אם לא נעשה איזשהו גדר, אז כל הדין של מעבד אס ומעבד אס נופל, והופך להיות בלתי רלוונטי. אין אדם שולח יד בנפשו אם הוא לא במצוקה. שום אדם נורמלי שמח, מאושר בנסיבות נורמליות, לא מתאבד. וכי אדם שפוי מתאבד, כל מי שמתאבד איננו עושה כך, אלא מתוך מצוקה נוראה. ולפי האחרונים שהקלו, אז מתי כן יש דין מעבד עצמו לדע שהם מתאבלים עליו? צריך לומר שהקול הזה רק במי שנטפה עליו דעתו, אבל לא כך משמע מדברי כל הפויסקים. שאל את זה תשובס בסומם ראשין ממהי. בדבריו, הוא נראה כמזלזל לגמרי בכל הדין של מעבד עצמו לדעס. והוא כותב שכל מי שעשה כך מתוך צער, צער, יסורים, דאגה, אין לו דין מעבד עצמו לדעס. מעניין שרבי עקיבא אגשי ממהי מצטט את הפסומם ראש, רק מצטט אותו. ציינתי כל פעם שאני מדבר על הספר המזויף הזה, שרבי עקיבא אגשי מצטט אותו כמה וכמה פעמים, גם בתשובס וגם על השולחן אורך. אבל אחסם סויפה גם מביא את דבריו, וכותב בסוגריים, וכאן נזדייף בסייפה פסומם ראש. והוא רומז כאן, שהוא קיבל את דעתו של מרדכי בן אשר, שהספר הזה הוא זיוף. אז הבינו גם מקורות אחרים שבמוקם צער, מותר, אינו דין מעבד עצמו לדעס, אבל הוא נראה מאוד גורף. צער כלשהו, ייסורים, וקשה לשיטתם. אז כל הדין הזה לא רלוונטי. אף אדם שלא נמצא במצוקה לא שולח יד בנפשו. אני חושב שחייבים לחלק בין מצוקה נוראה, אולי קלינית, ובין צערה באלמה, אבל קשה בסוגיות כאלה לתחום קו. ולכן מסוירס ההלוכה שמקלים בשיטות בהלכות אלה, משום כבוד המשפחה. האם מותר לאדם לשלוח יד בנפשו כדי לחפר אבון? המקור הראשון הוא דווקא מימויס הראשון, עם תשובס מהרי וייל סמן קוף יודלת. שבוס ינקב, חלק בייס קוף יודלת, שילס יבס חלק א' מם גמל. רבי עקיבא אגשי מצטט את השבוס ינקב שם שין מם ה'. כולם מסתמכים על מדרש פרשת טולדוס על יוקים איש צרורות. בן אחוי סוי של רבי יוסי בן יועזר איש צרודו. הוא היה בעל עבירה, הוא עבר על מיסס בייסדן, חזר בתשובה, קיבל על עצמו דלת מיסס. כנראה שהיה לו תואר בהנדסה, אני לא יודע, אבל הוא המציא איזשהו מכונה שעל ידו יתקיימו בו דלת מיסס בבת אחת. הוא יושב לו למעלה, מזיזים איזשהו ידית, הוא נופל לתוך האש, אבנים נופלים עליו, ויש חבל כליה על צווארו. אז בבת אחד, חנק, סקילה, שריפה,
הדלקתי? סקיל סרייפה הרג חנק. ורבי יוסי בן יעזר אומר, בשומו אתס קדמני זה לגן עדן. הרי שיוסי בן יעזר העיד שהוא מזומן לחיי עולם הבא. מהמקורות שציינתי, יש מי שלומד מכאן שמותר לו לאדם להרוג את עצמו אם הוא חייב מיסס בייזדן. פלא גדול. מיסס בייזדן מוטל על הבייזדן. בלי פסק דין, בלי בייזדן. לא שליח בייזדן. מוטל אדם להרוג את עצמו. חידוש עצום שלא מתיישב על הלב כלל. יויסנר, גם אם עשו לו לעשות כן, אבל מכל מקום. הקודש ברוך יודע שכוונתו הייתה לטובה, והוא מסר את נפשו בשביל הקודש ברוך הוא, גם אם טעות בידו, מכל מקום, הוא מזומן לחיי עולם הבא. וכך צריך לפרש בעוד שתי סוגיות בש"ס. גיטין דף נון זין, מעשה באישה אחת, שהקריבה 7 בנים, כולם מסרו את נפשם כאשר רצו לכפות עליהם להשתחוות לצלם. כל אחד ציטט פסוקי אמונו, פסוקים של מסירות נפש. היא מנשקת לבנה הצעיר, לך ואומר אותו לאברהם אבינו, ואחר כך היא עולה לגג ונופלת. איבדה את עצמה לדעת, ויצא בס כל שהיא מזומנת לחיי עולם הבא. מה היה היתר שלה? כסוב סקוף ג' בהשקף תדע רבי. הסיפור המרטיט, המרגש, ויצא בס כמה שמיים, כל מי שהיה בשקף תדרה במזומן אחרי למבוא, ואז הכובס הצייס שלא היה שם, מסתער, הוא עולה לגג, משליך את עצמו ומת, וגם שם יצא בס כל מן השמיים, שהוא מזומן לחיי עולם הבא. היה להם היתר? אולי האישה במסכת גיטין פחדה שגם עליה יכפו לעבוד עבוד אזור, ואולי היא לא תעמוד בנסיון כמו הילדים שלה. אבל זה רחוק. לחוירה ימית את עצמה מתוך שברון לב. כך גם הכויבס. עברו אבינה, אבל אף על פי כן. קודש ברוך יש את החשבון שלו. לי בבויה, בויכן קלויס ולאיף. הם עשו כך לשם שמיים, ולכן הם מזומנים לחיי עולם הבא. אבל מכל מקום, מה שוודאי אפשר ללמוד מהסוגיות האלה, זה שלגב הדין של אביילוס, כל כי היגב נוודאי שנוהגים כבוד. רבי עקיבא הגה בגוס, שם שיממים כותב, מי שיצוי תויקפסוי, והוא מפחד שלא יעמד בנסויין, עין בייס יוסף, בדק הבייס קופנון זין, שהוא מותר שלא אחד בנפשו. מדברי בקיבי גמשמע, שאדם שמפחד שהייצר תתגבר אליו, הוא לא יכל למוד בטייבס, הוא יעבור לגמר בייס חמושה בתוירה. אבל אין לזה מקור. הבייס יוסף מדבר על מי שהגויים קופים אותו, ומפחד שלא יוכל למוד בנסויין. הוא מצטט גם את שם הגדולים של הברכי יוסף, אות יוד, יוד זיין, מרחס יוד, יוד זיין. שם מסופר, אישה סתור, חמותו, ובעלה של אישה של חמותו, שלחו יד בנפשם, התאבדו בשעה סגזיר, מחשש שלא יעמדו בנסוין. משפחתו של התור, חלק גדול מהמשפחתו, שלחו יד בנפשם. הבייס יוסף בבדק הבייס, דעה זה קיינם, ריטבו ודזור יודחס מביא שיהיה מחלוקת בין בעלי התויסס, האם להרוג את הילדים בשעה זה גזיר. מחלוקת נוראה. ורחבתי בסוגיה בהזדמנויות אחרות. אבל אף אחד לא אומר, לא השם הגדולים ולא הבייס יוסף, שאם אדם מפחד סתם ממלחם את היצר, שמותר להרוג את עצמו, תלחם ביצר. אולי זה אוינס, יש לחלק בין מי שנכפה על ידי גויים והוא מפחד שלא יעמוד בנסויין למי שיצרו מתגברת עליו. אני חושב שכך צריך לפרש גם את דבריו של רבי עקיבא הגה ולא כפשטות לשונו.
מקור אחרון, בספר יוסיפון מסופר על לוחמי מצדה, כאשר הם ראו שאין תוחלת ואין תקווה, והרומיים כבר כבשו את ההר, שלחו יד בנפשם, לא רצו ליפול בשבי ביד הרומיים, סיכמו מראש, כל אחד יהרוג את השכן שלו ולא נשאר אף אחד. האם היה להם היתר? אנחנו לא יודעים. לפי פשוטם של דברים, הרומיים לא כפו עליהם לעבוד עבודה זרה. זו הייתה מלחמת דם, כמו היטלר, לא עניין אותו, אם אתה כומר או אתה צדיק הדור, אתה יהודי, אחז דינו למובס. האם היה להם היתר ללוחמי מצדה? אולי הם חשבו שזה חילול השם, אחרוני הלוחמים היהודיים, ואולי פשוט עשו שלא ברצון חכמים. הסיפור הזה אנחנו יודעים מספר יוסיפון, שבדרך כלל ספר אמין. אז עסקנו היום בסוגיה כאובה, אבל מעניינת, מרתקת, וכפי שאמרתי, לכתחילה אנחנו תמיד נחמיר, בדיעבד תמיד נקר. וזה פרדוקס. מדובר באווירה חמורה. הלוואי שלא ישמע עוד צבוחו ברחוב עשינו, והנגע הנורא והמיותר הזה יפסק לחלוטין. אז מצד אחד צריך שאנשים ידעו שמדובר ברצח לפייח סמסויפה ואבי סמאיה. ומי שלא ירצח את זולתו, אסור לו לרצוח את עצמו. אבל כאשר אסונות כאלה קורים לדבון לב, אנחנו תמיד מוצאים את הדרך להקל ולנהוג כבוד במסם, וכפי שציטטתי ממקורות רבים. שבוע קוראים את פרשס נויח, ובכל שנה אני חוזר על אותם הדברים. סוף פרשס ברשס מתחילה סוגיית המבול. ויער השם כי רע ברוע עשה אדם, וכל יצא מחשב אסליבו רק רע כל היום, וינוחם השם שעשה אדם, והקודש ברוך אומר, אמך עשה אדם מעל פני אדמה. ונויח מוצא חן בעיני השם, ואחרי המבול, כתוב בפסוק שקודש ברוך הוא נשבע שלעולם לא יביא עוד פעם מבול על האורץ. ולמה לא? כי יצא לב אדם רע מנעוריו, וכי קטגו נעשה סנגו. אותם הסיבות שהביאו את הקודש ברוך הוא להחליט להחריב את העולם ולמחות את האדם, הם הסיבות שהקודש ברוך הוא אומר לעולם לא עוד. איך יכול להיות? כאשר אנחנו קוראים את שני הפסוקים האלה, זה שבסוף פרשס ברשס, וזה שבתחילת נויח, אף על פי שהתוכן הכללי דומה, אבל יש שלוש הבדלים. שלושת ההבדלים זה במילות ההדגש. פרשס ברשס, כל מחשבו הסליבוי, רק רע כל היום. פרשס נויח, יצא לב האדם, לא כל יצא. רע ולא רק רע. רע מנעורה ולא רע כל היום. זה ההבדל. אבל למה? מה קרה בין פרשס ברשס לפרשס נויח? רשי כותב, מנבאים התואר ומנבאים את אומר, מכאן שנויח לא מתואר. אם הוא לא היה לו מתואר, איך הוא יודע להבחין בין בהם התואר לבהם את אומר? ותנחו בפרשס בחוקוי זה כתוב, אילי מולי אודם היה לו מתואר, לא היה מייס. אני יודע שיש מדרשות חלוקות, אבל לפחות כך כתוב בתנחו. אדם ראשון לא למד תואר. אם היה לו מתואר, לא היה נכשל בעץ הדעס. נויח היה הראשון שלמד תואר. האדם ללא תואר, אין לו תוחלת ואין לו תקווה. אין תקווה להכריסו ואין שכה לפעולתו. כי כל יצר מחשבו הסליבו, רק רע כל היום. העולם החדש הוא מושתת על תלמד תואר. נויח לא מתואר. שם לא מתואר. היה לו ישיבה? שם ואיבר. יעקב אבינו הלך ללמוד בבי שם ואיבר. העולם של תוירו, עדיין צריך סייעת לשמוע, עדיין יש נסיונס. אבל זה לא כל יצר מחשב וסיבו רק רע כל היום, אלא יצר מחשב וסליבוי רע מנעוריו.
יש תקווה לאחרוסי ויש שכר לפעולוסי. ומכאן אנחנו נמדים על החשיבוס של תלמוד תורה. רק לפני שבוע היה שמחת תורה, שמחה עצומה, ואנחנו נכנסים לימות החורף. אמרתי בשבוע שעבר, אנחנו נפרדים מימי החג, אבל ברוך השם אנחנו חוזרים לשגרה, לשגרה המבורכת של הרבוצס תוילה. אילו היו לנו עיניים פקוחות ויכולנו להסתכל בשמיים, היינו רואים שמחה עצומה בכל אוילמס. מעשיה ליציר, מיציר לבריה, מבריה להצילס, בכל העולמות. והקודש ברוך אומר, חזו בוני חביבי. כאשר מאות אלפים בארץ ישראל ובכל העולם חוזרים לחבוש את ספסל דבי מדרושה, וכל התורה נשמע ברומאו, זה יום חג, זה יום שצריך לשמוח בו. יהי רצון שנזכה כולנו כל שנה כולה, בוא עלינו לתועבו, להגדל תורה ולהאדירו, להתייגע ולהשתשע בדברי תורה, והתורה תגן עלינו. שלא ישמע שוד ושבע, ולא ישמע צבחו ברחוי ויסינו. הנגע הקשה הזה יפסק ויעבור מן העולם. שנזכה לחיים טובים וארוכים, ולשנה סגאולה וישוע, במהרו ויומנו, אמן.